שמי שלום בינה. חוץ ממצפה והתנועה לשלום פנימי, אני רוב חיי הבוגרים עובד בחינוך, יש לי תעודת הוראה ועסקתי הרבה בחינוך, בעיקר בתחום החינוך החברתי. ובשנה וחצי האחרונות הרבה דברים התחברו לי, שליוו אותי הרבה מאוד שנים, ואני הולך לדבר על היבט שנמצא בעצם במרכז של הספר שהוצאתי לאור, שנקרא יום אחד בלבד, שעל בסיסו מושתתת התנועה לשלום פנימי, וזה הזהות האמיתית שלנו. עכשיו, השם שנתתי להרצאה שלי היום זה ששלום פנימי נובע רק מהממשות. אז רגע, מה זה אומר הממשות? אני מאוד מתחבר לקודמותיי פה, לכל מיני דברים שהם אמרו. ובעצם הזהות שלנו היא זהות פיזית, אנחנו מזהים את עצמנו כגוף, אנחנו מסתכלים על עצמנו במראה, והגענו לעולם שבו נאמר לנו שאין לנו עצמי, ושאנחנו צריכים לברוא את עצמנו ולהחליט מי אנחנו, ואנחנו מזהים את עצמנו באמצעות הגוף שלנו, ואנחנו מסוכסכים, כולנו נמצאים ברמה כזו או אחרת של סכסוך, ומנסים למצוא שלום, פתרון, מדיטציות, יש הרבה שיטות, הרבה פרקטיקות שעזרו לנו להשכיח, בעצם להוריד את העומס, הכאב והסבל היומיומי שאנחנו חווים אותו. פטרישיה דיברה על עשרות אלפי מחשבות שליליות ביום שחוזרות על עצמן. מאיפה זה נובע? למה המוח שלנו הולך רק לכיוון השלילי? אז כפי שאני מבין את זה, וזה נובע מהמון התנסויות אישיות והרבה מחקר ומדיטציות וממש התגלויות רוחניות שהיו לי לאורך השנים, הזהות האמיתית שלנו, הממשות שאני מדבר עליה, היא לא פיזית. אני מדמה את זה לסוג של סימולטור, משחק מחשב, שבו אתה יושב מחוץ למשחק, משחק, ואתה כל כך ממוקד במשחק, שאתה מתחיל להזדהות עם השחקן, עם הדמות במשחק, אתה מרגיש שהמשחק הזה אמיתי. זה קצת כמו הסרט המטריקס, שבו ניאו מתחיל להבין שמשהו לא מסתדר במציאות הזאת, שהמציאות הווירטואלית הזאת, שמרגישה ממשית לחלוטין שהוא חי בה, הוא מתחיל לשאול שאלות שמובילות אותו מחוץ למטריקס. רק שמחוץ למטריקס ניאו עדיין גוף, ואני טוען שאנחנו לא גוף. אז הממשות שאני מדבר עליה היא תודעה. היא תודעה שנמצאת מחוץ לזמן. היא הנשמה, היא בן האלוהים, היא העצמי העליון. כל אחד יקרא לזה בצורה אחרת, במילים אחרות, אבל זו אותה המהות שממקדת את תשומת הלב שלה לתוך איזשהו סוג של דמות, של אבטאר, וחובה את עצמה דרך הדמות הזאת, הגוף הזה, במציאות הפיזית. העניין הוא שהדמות הזאת במציאות הפיזית התחילה לפתח זהות משל עצמה. אז זה לא אני שמשגר את התודעה שלי או ממקד את התודעה שלי באיזושהי דמות, הדמות מתחילה להגיד לי מי אני, היא מתחילה לפתח איזשהו עצמי משלה. ומאחר שהעצמי הזה לא יושב על היסודות העמוקים, האמיתיים של משהו באמת, זה מתחיל לייצר מתח, מתחיל לייצר סבל, שהוא סבל בלתי נגמר. אז אחרי שהבנתי את זה וחוויתי את הדבר הזה בהרבה נקודות מבט, אחרי הרבה שנים של למידה של ספר שנקרא קורס בניסים, חלקכם בוודאי מכירים אותו, אם לא אני ממליץ להכיר, ומאות ספרים רוחניים והתנסויות ולימודים כאלה ואחרים. הספר יום אחד בלבד נכתב, והספר יום אחד בלבד מדבר על יום אחד, שבו אני נותן תרגיל בספר, ואני מנחה את הקוראים איך ביום הזה להצליח להרגיש בחזרה את הזהות האמיתית שלהם, את אותו עצמי עליון, אותה נשמה, אותה ישות נצחית שנמצאת מעבר לזמן ומקרינה את התודעה שלה פנימה לתוך העולם הזה. הוא מבוסס בעיקר על היכולת שלנו לא לשפוט ולהתמסר באופן מוחלט לרגע הנוכחי, אבל למעשה כל הספר הזה הוא כל כולו נכתב כדי לאפשר את היום האחד הזה, לאפשר רק יום אחד בלבד, שבו אני מסוגל להגיע לשחרור ולהתמסרות של אמונה כל כך גדולה כדי להיזכר במי שאני, והשיעורים שאתה תלמד ביום הזה ישנו את חייך. אז יש לי ממש עוד דקה, ואני רוצה בדקה הזאת לשתף מסך. אז אתם רואים את זה? יופי. אז למעשה מה שרואים פה זה שער התוכן של התנועה לשלום פנימי. בעצם מה שעשיתי, לקחתי את הספר, פירקתי אותו לתוכנית הדרכה שנתית, שכוללת 52 שבועות של הדרכה, עם 7 שבועות של מבואות, עם הדרכה יומית שכוללת מדיטציות והתבוננות ורפלקציה יומית,
ועוד הכשרה למורים ומדריכים ועוד הרבה מאוד תוכן. למעשה מדובר על מאות סלש אלפי עמודי תוכן שכמעט כולם כבר נוצרו. אני נמצא כרגע בגיוס של המחזור הראשון של הדבר הזה, כדי להתחיל בראשון לינואר 26 את המחזור הראשון. ובעצם אפשר להגיד שכל התוכן הזה של יום אחד בלבד נכנס לחמישה שערים, ואני אדבר רק בכמה מילים, נשאר לי כמה רגעים אחרונים, על השער הראשון שהוא המסגרת, ובשער הזה אני מתאר את המסגרת המנטלית שתאפשר לנו להבין את כל מה שאנחנו צריכים להבין. אז אין לי זמן לדבר על הכל, אני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלי, שלום בינה בגוגל, להיכנס על תנועה לשלום פנימי, כל התוכן נמצא עבורכם ללא עלות, תיכנסו, תקראו, תנו דעתכם ותצטרפו אליי למסע חזרה הביתה. זהו. תודה רבה, שלום.